אז אנחנו מבינים בעצם שלגילדה היה גם תפקיד כלכלי, ועכשיו מה שלמדנו זה שלגילדה יש גם תפקיד חברתי, שבו בעצם הסוחרים דואגים אחד לשני. ואני מזכיר לכם את הדבר הכי חשוב, שעד יום שישי אתם בעצם צריכים להגיש לי את אלבומי השורשים שלכם. גברת רוני, הפרויקט נוגע גם לך. מה? יום טוב. אני רוצה שאני אפגש ונתחיל ביחד. טוב, אז את אליי? כן, אני אבוא לך בשש. אל תשכחי אבל. טוב, ביי. יואו, אין לי כוח העבודת שורשים הזאת. אני רוצה שורשים, אני אקנה לי עציץ. כן, אבל תפס בתעודה תצטרכי לשנות איכשהו, לפחות ל-60. כן, תודה שאת מזכירה את זה. אין שון, אין שון. יאללה, ביי. היי סבא. יופי, הגעת? מה זה? למה? טוב, בסדר, אני אשים את זה בחדר. תחזיר לחדר. תראי כמה חדר שלך, תסדרי אותו. איך היה בית ספר? היה בסדר. אפרופו בית ספר, אתה מזכיר. קיבלתי איזו משימה לראיין אותך לעבודת שורשים. אבל את מכירה את כל הסיפורים שלי, סיפרתי לך. בכל מקרה, מאיה תבוא אליי בשש ונכין רעיון, אז בינתיים תחשבו על איזה סיפור מעניין שאתה יכול לספר לנו. טוב, אני אכין לה. אוקיי. וואי, סבא, זה יצא מצוין. זה בדיוק מה שאימא הייתה עושה. כן. לבריאות. היי, סבא. היי, רנצ'י. בדיוק אני מכינה מרקו, היית תצטרפי אליי. לא סבתא, אני קצת ממהרת, אולי פעם אחרת. תגיד, מה? כן, אבל לא, זה... לא תודה, אני ממש ממהרת. אז איך, בבית ספר? איך הולך עם שון? עם שון די בסדר, אבל באמת בשביל בית ספר באתי, כי נתנו לנו בבית ספר... עבודת שורשים שצריכים לראיין את הסבא ואת הסבתא, אז אולי הם, תעזרי לי כמה דקות? בהחלט, למה לא? תאריך לידה? 1928. מצב משפחתי, אלמנה, פלוס שני ילדים, פלוס שלושה נכדים. אחים, אחיות, הורים. רוני? אני חייבת לנוח, אני לא יכולה להמשיך. אני הולכת קצת לשים ראש. לעזור לך משהו? ביי, סבתא. רוני, סוף סוף רואים אותך. היי ברכה. רוני, למה את לא באה לסבתא? פשוט יש הרבה שיעורים. את יודעת שסבתות הן בשביל שיבקרו אותך? כן, בטח. אני לא אוותר לך, רוני. תרימי יד ימין ותגידי לי אני אבוא. אני לא אשחרר אותך, את תבואי לסבתא, רוני. בסדר, אני אבוא. הנכדים האלה. באים למקרר או לסבתא, אני לא יודעת. ואתה נהג? איזה נהג אתה? אתה לא יודע לנהוג, לא ראית שנהג חוצה את הכביש?
אתה נהג שמגג. אנחנו מוכרחים לנסוע לבית חולים. אני מייעצת לך לקנות עוד זוג משקפיים גדולות. אז אתה עוד קורא שמהירים לך? לא, אני לא צריכה ללכת לבית חולים. בואי תתכנסי לי אותו. שלום, פה מדברת אישה שעברה בכביש וראתה את התאונה. תגידי, איפה את לומדת? בבית ספר לאומי. היום אני הולכת לסבתא לישון אצלה. למה? אני מתחילה לראות על עבודת שורשים. אל תשכחי לקחת אותך חצאית. אמא, לא כדאי שנספר לה את האמת, אנחנו לא באמת דתיים. אני לא חושבת שזה רעיון כל כך טוב. אנחנו חיים בתחפושת. זה יצער מאוד את סבתא, והיא מכירה אותנו כמו שזה, כמו שאנחנו עכשיו. אין טעם להתחיל עם זה עכשיו, זה מיותר. טוב, תישארי עם זה עוד כמה דקות, חמודה. בסדר? מה מלא שלי? מה מוחץ אותי? נוטיק, מה קרה? קוקו, מה קרה? שבתא פה. כולם דאגנו לך. את בסדר? כן. כאילו שום דבר לא כואב? לא. אני נבהלתי, אלוהים, אמרו לי תאונת דרכים, אלוהים ישמור. לא, אני פשוט הייתי בדרך חזרה הביתה מבית ספר. חמודה שלי. לא הסתכלתי, אני הולכת בכביש. מי הביא אותך? האיש שהיה בתאונה, הוא הביא אותי פה. משהו מביא לי איזה משהו, איזה שתייה או משהו. ראה אותך רופא אבל? זאת אומרת מישהו בדק אותך? כן, הייתה פה רגע אחר. אבל רופא בדק אותך? כן. אני זוכרת סיפור אחד, לא אלך בחיים מן הראש שלי. דוד שלך, דוד, היה במלחמת לבנון. בכל יום היה מתקשר לי. אמא, אני בסדר, אל תדאגי. יהיה בסדר. אני אומרת לו, בסדר, תשמור על עצמך. והלכתי לעבודה כרגיל, בבוקר. אני הסתכלתי, כולם מסתכלים עליי. אמרתי, אוי, בבואי לי, מה קרה? למה מסתכלים עליי? למה צריך להסתכל עליי? קרה משהו לבן שלי? למה? שאלו אותי. מתי דיבר אותך דוד? אמרתי, בשעה 4 בבוקר. באתי הביתה, ראיתי אנשים עומדים בכביש. התחלתי לעשות, יא אלוהים, מה קרה? מה קרה? נהרג הבן שלי? למה עושים ככה? קרה משהו? איך לא התעלפת? איך החזקת מהבית? אבל אני החזקתי באמונה של אלוהים. אמרתי, אלוהים, תשמור הבן שלי ותשמור כל החיילים. ב-12 בלילה, קיבלתי טלפון. אמר לי, אמא, אחת בשם שלי, במקסובה שלי, הוא נהרג, אין לך מה לדאוג, אני בריא בשלם. וואו, איזה סיפור, סבתא. איזה סיפור מרגש. מה ילד, תעבירי את הסלט. תודה. לא שעון אחרי המבחן? אמא, תקשיבי, יש לי שעה ממש חשובה. היום הלכתי לסבתא לעשות את העבודת שורשים, וכששאלתי אותה על האחים והאחיות והורים, היא אמרה שהיא לא מרגישה טוב, היא הלכה לישון. טוב, רוני, את יודעת שזה סיפור מאוד בעייתי עם סבתא וכל הנושא של השואה, אז אני מציעה פשוט להניח לה. אז זהו, שאני לא יודעת, אולי תספרי לי. אני לא יכולה לספר לך, אני מכבדת את זה שסבתא לא אוהבת לדבר על זה, מאז שאני ילדה היא לא אוהבת לדבר על זה, פשוט תניח לה, רוני. אמא, העבודה הזאת זה ציון. ואת אמרת שאת רוצה שאני אשפר את התעודה. נכון, ואני בטוחה שתעשי עבודה מעולה גם בלי להכאיב לסבתא בדרך. רוני, אני הייתי בגיל שלך, ואני עשיתי את העבודה הזאת, וכשזה הגיע לסבתא פשוט הנחתי לנושא. אני צריכה לדעת איפה לא להתערב ואיפה לתת את הכבוד לסבתא, וזה המקום. אשמתי שאת תרנגולת פחדנית? רוני, את יודעת שהיא עברה תקופה מאוד קשה אז. לי הייתה בטח מספרת. ולמה נראה לך שהיא הייתה מספרת לך? כי אני רואה אותך כל יום. די, די, מה אלה? לא צריך להקנית את רוני. לא קשור לקשר שלך או קשר של רוני, זה בעיה של סבתא. אז אם אולי את יכולה לספר לי מה הסיפור של הדלת הסגורה הזאת, זה קשור? אני לא יכולה, חמודה, אני לא יכולה לספר לך מה קורה שם מאחורי הדלת הסגורה. אבא, אתה גם לא מתכוון? לא. אז זה הכל. גם לי לא בא להיות בארוחה. רוני. נתראה. רוני, בואי תחזרי עכשיו לשולחן. רוני! יעל, בוקר טוב לך. קומי ממילי, הכנת לך ארוחת בוקר, אין זמן לבית ספר ממילי, קומי. בסדר, אני קמה. בוקר טוב. בוקר אור.
רגע, רגע, מאמי, תברכי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא מיני מזונות. אמן. תשתה קצת שוקו. אני הולכת לעשות משהו. ביי, סבתא, הלכתי לבצעה. ביי. היי, שכח הסנדוויץ' שלה. יעל, שכחת הסנדוויץ'. סבתא, אני מצטערת, סבתא. אני לא מצטער, מותק. אל תסתערי. אני הורדתי את החצאית, סבתא. אל תסתערי, אני יודעת אתם לא דתיים. איך את יודעת? אני יודעת, אבא שלך לא דתי, התחתן עם הבת שלי. ותראי, העיקר אתם מכבדים אותי. עושים לי כבוד, באים אליי כמה אתם דתיים. ואני מקבלת את זה, ואני מאוד מאוד אוהבת אתכם. תודה, סבתא. את סבתא מקסימה. חס סנדוויץ'. ביי. ביי. ביי, סבתא. מאיה! מאיה! איפה את? את שואלים מה קרה לי? אני חיכיתי לך אתמול, למה לא באת? יואו, ומה קרה ליד שלך? בואי, אני אספר לך לפני. טוב, יאללה, בואי. אז בעצם נתתי לכם בבית, בעמוד 102, היה מושג שקוראים לו פריבילגיה. מי רוצה בעצם להגיד לנו מה זה אומר? ילדה, שלום, את זוכרת אותי? כן, אתה זה שהבאת אותי לבית חולים אתמול. איפה היית אתמול? חיפשתי אותך בבית חולים. תראי, ראיתי שם באו נקחת אותך, אז פשוט לא רציתי להפריע ויצאתי. אבל מי אלה שבאו נקחת אותך? אמא שלי וסבתא שלי. איך קוראים לי אמא שלך? לאמא שלי קוראים נורית ולסבתא שלי קוראים שרה. ומה השם משפחה של אמא? לאנה. ואיפה סבא? אין לי סבא. מיכל, יש נכדים? מה יאללה, מה את עושה? בואי... רגע, אני רוצה אבל שתכירי את טלק, והיא שהביא אותי את מבית חולים. נעים מאוד, תודה רבה. בואי. רגע, נורית, בבקשה. אני רוצה שני מילים להסביר מה ש... אנחנו ממה? נורי, זה באמת, את מורגזת, אבל רע. אין צורך. מה הולך פה? היה לך מספיק זמן, מספיק? לא יכולתי. בבקשה, רגע אחד, תצרי רגע. מכירה אותו? כן, זה סבא שלי! הוא קצת לא מרגיש טוב. אני יכולה לבוא איתכם? בוודאי שתוכלי לבוא איתנו. הוא מרגיש טוב? יופי, בסדר? להיכנס הנה בלי רשות
זה חדר סגור, אי אפשר להיכנס ככה. אבל סבתא זאת המשפחה שלי. אבל את עוד קטנה מדי, את לא יכולה לתפוס את כל זה. אז מה הגיל? בשום אופן לא. איך את מרשה לעצמך? מה קרה לך? איך את באה לחפש אצלי בבית במגירה? לא ייתכן דבר כזה. אני עברתי את מה שאת עברת. אנחנו גרות יחד 20 שנה, לא שמעתי אותך כך נראית. הילדה הזו מרשה לעצמה להיכנס למקום איפה שהיה סגור, ולא הרשיתי לאף אחד לצאת שם. אולי הגיע הזמן לפתוח ריפה. מה יהיה אם חס וחלילה, חס וחלילה, את הולכת בדרכך האחרונה, והם לא יודעים כלום. אבל היא עוד לא מבינה, היא עוד ילדה. את יודעת מה? יש לה חבר, יש לה חבר, היא לא ילדה, והיא מבוגרת, היא חכמה, היא מוצלחת. ברכה לא, אני לא יכולה בשום אופן לא. אל מי באת מתוקה? לסבא שלי. מה יש לו? אתמול הגיע אמבולנס ולקח אותו, ומאז הוא קם. אל תדאגי חמודה, הכל יסתדר. יהיה בסדר, ויהיה לך בריא. ואיפה הורים שלך? אין לי הורים, אני גרה איתו. רגע, ולמי את? אני באתי לאחותי. רגע, רגע, הרופאים יוצאים. אני לא יודע אם הוא ישרוד. מה? אתה תמיד רואה שחורות. אני לא חושב שהוא יגיע לדמת טלוויזיה. אני ראיתי את ההצלחה שלו, והוא עם ניצחון גדול, ואתה תראה. מדברים על הטלוויזיה. סבא, איך אתה מרגיש? בסדר. אתה מרגיש יותר טוב? טוב. מה קרה איתך? הסתדרת לישון אצל מישהי? אל תדאג, אני ישן אצל עדי. אבל אתה יודע, סבא, זה רק אתה ואני. רק אני ואת. יומיים שלוש אני אצא, לא הרבה. אולי יומיים. כן, אתה יותר מרגיש טוב? טלי, נזכרתי בעבודה של ראשים שלך. מה, באמת? בסיפור? לא, אבל סבא, אתה צריך עכשיו לנוח. לא, אם אני לא אספר לך, אני אשכח. עבדתי שורף בימים, אולי שנת 47 היה. והמנהל הזמינו עצמו שרשרת יהלומים. יהלומים אמיתיים? כן, מה זה? יום אחד אמר לי, יעקב, תקח את זה לשרשרת. שם אותו בקופסה, סגרנו אותו, שמתי אותה תחת החק שלי, ואני הלכתי. פלסטית קיבלה אותי, יש לו של השר. אני פותח את הקופסה, אלוהים אדירים, חושך מוסחה. אין, אין שרשרת. מה זאת אומרת אין שרשרת? אין שרשרת, בנתי. היא מסתכלת עליי, אני מסתכל עליה. אין שרשרת, ופתאום דפיקה בדלת. הלכה עוזרת לפתוח, ובאה השכינה שלו של השר עם השרשרת ביד שלה. אז אמרתי לי, אז אני אמרת, זה שלי. ברוך השם, ברוך השם, באותו הרגע הישתני הכל, הכל, הכל עבר. יו, סבא, איזה מזל יש לך. ותכתבי את זה בעבודה שלה, ושישמור אצלך. מבטיחה. הלו? רוני, זו סבתא. היי סבתא, מה שומך? הכל בסדר. רוני, רציתי לומר לך שאני מאוד מצטערת על מה שקרה. לא התכוונתי. זה בסדר, אבל את יודעת, אני בת 13 ומגיע לי הדעת. את יודעת מה? אני חושבת על זה, אולי באמת הגיע הזמן. אז בואי חמודה, בואי אליי, נשב ונשוחח. נו, מי זה האיש הזה? מה אלה? זה וייסנישט, לא? מה היא אמרה לך? מה לא? יש לנו סודות. גם לך עם החברות יש סודות. לא כל דבר אפשר לספר. אני לא מבינה, את מספרת לסבתא דברים ולי לא? את לא סומכת עליי? אני סומכת עלייך, אבל את יודעת, יש דברים שהם ביני לבין סבתא, כמו שיש דברים שהם ביני לבינך. נו, תגידי לי כבר. זה למרדצי למיר. שבת? אני חושבת שכדאי, שכדאי שנספר ונגמור עם העניין. החלטה שלך. טוב, ממלא, תקשיבי לי טוב. האיש הזה שכמעט דרס אותך,
ובעצם הוא סבא שלך. סבא שלי? סבא שלי שבכלל אמרת שהוא בחול? הוא היה בחול. הוא היה נוסע לחודשים ואף פעם לא ידענו איפה הוא ומה הוא עושה ואיפה הוא עובד. תמיד היו עולות לנו מחשבות רעות, אולי הוא, מי יודע, מאפיונר או משהו. וזה היה מאוד קשה הדבר הזה. הוא לא היה אף פעם לא ביום הולדת, לא בחגיגה, לא בכלום. ואני החלטתי יום אחד, מספיק, נשבר לי. אמרתי לו, תשמע, או שאתה איש משפחה נשאר פה ואנחנו בונים את המשפחה, או שתקום ותיסע ואנחנו לא רוצים לראות אותך יותר. זהו. והוא בחר בעבודה שלו. הייתי הרבה יותר צעירה ממך. זה כאב לנו, השאיר ילדה, היא הייתה ילדה צעירה, ילדה קטנה. לא חשוב פה, הוא כן רוצה להיות בקשר איתי. משהו. את לא הולכת לפגוש אותו. אני לא רוצה לקחת את הצ'אנס בכלל שהאיש הזה יפגע גם בך, אוקיי? את רואה את זה מהמבט שלך, שסבא, את רוצה סבא. אבל זה לא בדיוק ככה. היה לו מספיק זמן להתעניין, מה עם הילדה שלו, איך היא נראית, מה היא עושה, בת מצווה הייתה לה, איך זה לחיות בלי אבא, אוקיי? אני מאמינה לו. אבל אנחנו לא מסכימות שתיפגשי איתו, שהוא יחזור כאילו לחיים שלנו. אנחנו לא רוצים להכיר אותו. סגרנו את העניין. למה את לא יכולה לזמן? זה סבא שלי, זאת רוצה להכיר אותו. מאיה? מאיה, חשבתי שאם נספר יהיה שקט. מה זה כל הצעיפים האלה? זה התחבנו בגטו, אני ושתי אחיותיי וההורים, ושם לא היו משחקים, לא היו לנו עיסוקים בכלל. אז היינו צריכים להמציא, וככה העברנו את הזמן. היינו שלוש אחיות, סוניה, בלה ואני. איפה היא? סוניה, תירגעי, עוד מעט תחזור. איך את יודעת? סוניה, בואי תיכנסי, עוד חייל יראה אותך. הנה היא, אמרתי להפסיק. הבאתי קצת אוכל. תודה, גנו לך. תודה, בלה. ולחם. תודה. זה טעים. מאוד. אתם יודעות מה שמעתי בדרך? מה? קוטקי טובה. זה שיר שאימא היית שרה לנו לפני שהיינו הולכות לישון. איך אני מתגעגעת לזה? ההטפחות האלה שימשו אותנו למה שרק רצינו. איך עושים בובה? אז עשינו כאילו אני מחזיקה בזרועותיי בובה, ועשיתי קוטקי דבא, שמלה בולה, אובי דבא. אובי דבא, קוטקי דבא, שירה בולה, אובי דבא. קוטקי דבא, שירה בולה, אובי דבא. קוטקי דבא, שירה בולה. החיות שלי לא חזרו לגטו. איך נודע לי כאשר חברה של אמי פוליאנה חזרה כולה שטופה דמעות. לא היה צורך כבר לספר לי כלום. הבנתי הכל מה שקרה. זאת אומרת שהוציאו את כולם למחנה השמדה. אפילו את הכלף הקטן, האהוב שלי, אנטון, גם לא השאירו בחיים, גם אותו לקחו והשמידו הכל. היי אלכס, זה שהסכמת להיפגש איתי.
שלום, חמודה. היא פשוט אימא שלי וסבתא שלי לא הסכימו שאני אפגש איתך. אני מבין אותה. רציתי לשמוע פשוט את הצד שלך. סבתא שלך לא ידעה למה אני כל כך הרבה נוסע לחוץ לארץ וחוזר, ומהי העבודה שלי. העבודה שלי הייתה סודית, היא עד היום היא סודית, עבודה ביטחונית ושליחות של מדינת ישראל. מה, אבל לא התגעגעת? התגעגעת מאוד. אנשים תורמים את החיים שלהם, את הכל, בשביל להציג דבר או למלות את התפקיד שנותנים לך. אבל אמא שלי וסבתא שלי, הם בכלל לא יודעת מה שסיפרת לי עכשיו. אם אני אספר להם, אני בטוחה שהם יסלחו לך. תראי, זה כל ההסבר. אלכס, יש מחר ערב שורשים לכיתה שלי, אתה רוצה אולי לבוא? אני לא חושב שאני אבוא. אני ארגיש מאוד לא טוב לראות את אמא שלך עם הכעס עליי, וסבתא, הכעס עוד יותר גדול. בבקשה תבוא, אבל זה נורא חשוב לי. אני אשתדל. סבתא הייתה לארץ, הכירה את סבא והם התחתנו. היא כל כך רצתה שמשפחתה תהיה איתה בחתונה. וזה הסיפור של סבתא שלי. Voyenko, Voyenko, tu že šti za pani, že za tobou jdu, že za tobou jdu, chopci malovani, že za tobou jdu, že za tobou jdu, chopci malovani.